והופענו עכשיו, אתם יודעים שאנחנו מופיעים הרבה, הופענו למפונים, יש פה מפונים היום? תגידו לי. כן? אתם? אתם, מאיפה אתם מפונים מהדרום? איזה דרום תל אביב אתם נראה לי, לא? כן? לא, הופענו עכשיו מלא הופעות, מלא, היינו מלא סטנדאפיסטים, אתם לא יודעים, הולכים ומופיעים, אני הופעתי באיזה מלון, היה אחד מבוגר כזה מרוקאי מקריית שמונה, ואני רואה אותו כל ההופעה יושב ככה, וזה כזה סובל כזה, ואני מסתכל עליו ואני אומר לו, קשה לך? הוא אומר, קשה, קשה, אני כבר לא יכול, לא יכול. אמרתי לו, מה הכי קשה לך, שהוציאו אותך מהבית? הוא אומר, לא, לא, הסטנדאפ, הסטנדאפ, לא נגמר, כמה סטנדאפ, כמה? וגם עובדים עליך, עובדים עליך, מתקשרים, מתקשרה אליי איזה אחת להזמין אותי להופעה, אמרת לי, שלום, אני רוצה שתבוא, תעשה לנו מופע למפונים. אני אומר לה, איזה מפונים? אנחנו מפוני הצפון. איזה צפון? צפון תל אביב, מה? לא, אבל יהיו מפונים, תבוא. עכשיו באתי, תקשיבו איזה הופעה, מה זה? אתה בא, לובי, מיליון ילדים, בלגן, אתה רואה משפחה, לקחה ג'קוזי, גררה אותו מהסאונה ללובי. יושבים, בלגן, מסכנים, חודשים תקועים שם. עכשיו, האיש המזמינה, יושבת לי מול הפרצוף ככה עם גרעינים. פצחת, יאללה, תצחיק, תצחיק. יאללה, יאללה, יאללה. אני אומר לה, גברת, מה זה עם הגרעינים? למה אתה? תן, תן ליהנות, יאללה. אני אומר, תקשיבי, נשמה, אני לא יכול להופיע ככה. היא ככה עם הגרעינים. עכשיו, אני שמתי לב משהו בגרעינים. תמיד גרעינים, אתה מפצח לאותו כיוון, נכון? זה כזה... עכשיו, מכירים שיש לך גרעין מקולקל, תמיד זה לכיוון אחר, זה כזה... למה? עכשיו היא יושבת לי ככה עם הגרעינים, יאללה, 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 אני אומר, תקשיבי, נשמה, אי אפשר להופיע ככה, מה זה, יש פה מלא ילדים, בלגן, אני אומרת לי, תשמע, לא טוב לך, זה מה יש, הנה עכשיו הופיעו, הופיעו פה להקת זומבה בומבה, לא התלוננו. היא לה, סליחה, מה זה זומבה בומבה? היא אומרת לי, זה להקה, מופע לילדים, עד גיל 3, לא כולל. היא לה, סליחה, אני מופע לילדים, מה אתה מתנסה? אמרתי, טוב, אני אדבר עם מנהל המלון, אני בא למנהל המלון, אני אומר, תקשיב, מה הולך פה? מה זה כל הילדים האלה? יש פה בלגן, הוא אומר לי, תשמע, אנחנו את השליטה על המלון איבדנו. אבל אם אתה רוצה, אתה מוזמן להתמודד עם זה. איך אני אתמודד עם זה? באתי, אני בא להופיע, ואז אני אומר להם ככה בצחוק, נשבע לכם, אמיתי. אני בא, אני אומר להם, חבר'ה, אני רק רוצה להגיד משהו, אם יש אזעקה, לא ללכת לשום מקום, כי אני בורח ראשון. איך שאני אומר את זה, מתחילה אזעקה. נשבע לכם, יש את זה ביוטיוב. רק שלא יתחיל עכשיו, שמאלה, אני יש לי טראומה מזה, נשבע לכם. אני מוצא את עצמי, אני וכל 1,000 אורחים של המלון, בחדר האוכל, וכולם, יא מניאק, איך פתחת על האזעקה אתה, איזה נחס אתה. אני אומר, חבר'ה, מה אתם רוצים ממני? מה אני אשם? ואז אני רואה את המנחוסה הזאת, אני אומר לה, מה עושים? אומרת לי, תעמיד לי, אתה מההתחלה באת לנו נחס אתה. על המנחוס אתה, מה באת לנו אתה? אני אומר לה, טוב, מה עושים? ממשיכים את ההופעה? אומרת לי, לא, לא צריך אותך, מזל שזומבה בומבה עוד פה. ואז אני שומע מהלובי, זומבה בומבה, זומבה בומבה. ויצא לי גם עכשיו, חזרתי בלילה מהופעה, ואתם מכירים את זה שאתה נוסע בווייז, ווייז אומר לך, צא ביציאה השלישית בכיכר? עכשיו אני תמיד מסתבך עם זה, לא יודע למה. אני בא, מתחיל לספור, אני אומר, רגע, זה יציאה ראשונה, זה שנייה, זה שלישי או לא? ואז אני עושה עוד סיבוב בכיכר. ככה שעה עושה סיבובים, באיזה שלב אמרתי, יאללה, אני אצא, מה יהיה? פתאום הווייז מנתב אותך מדרך אחרת, כל מיני כפרים בצפון, ערביים. עכשיו, אני לא יודע, הכפר טוב, לא טוב, אין לי מושג. פחד אלוהים, אתה נכנס, לא נראה טוב. אתה רואה חבורה של יושבים כאלה, אתם יודעים, ערבים לא כפרה כפרה, מפחידים כאלה, יושבים, רואים אותי עם האוטו, אומרים, וואלה, לא היינו צריכים לקום מהכיסא אפילו, עד לפה הביא לנו אותו. אמרתי, מה אני אעשה? פחד אלוהים, אני בכפר, אני לא יודע מה לעשות. עכשיו, יש לי קצת אוטו ישן, יש לי דייאצו סירן ישנה, קצת נראה אוטו של ערבים, אמרתי, כשאני רואה מקומי, פתחתי את החלונות, שמתי מוזיקה בערבית. תקשיבו, אני פותח חלונות, שם מוזיקה בערבית, ואני שר, יא חביבי צ'יקי צ'יקי, יא חביבי חלווה, חלווה, חלווה. נוסע בכל הכפר, צ'יקי צ'יקי, יא חביבי. פתאום אני רואה חבורה של ילדים, רצים אחריי, חשבו זה אוטו גלידה. צ'יקי צ'יקי, יא חביבי, צ'יקי צ'יקי. עכשיו אני בא לצאת מהכפר, פתאום אני רואה איזה כיכר, פתאום נעצר לידי איזה אחד. אמרתי, זהו, אני מת היום, נגמר, הלך עליי. אני רואה אותו, אמרתי, יאללה, אני אתחיל להמציא לו ערבית. אני אומר לו, אנא בחבק, אנת חביבי, אנת חלווה. עכשיו אני יודע ערבית. אנת חביבי, חביבי, חלווה, חביבי. עכשיו נגמר לי ערבית, התחלתי לאתר ממסעדות. אנא בחבק, חומוצ'י, סלט, בקלווה, יעני, לחב חבק. הוא מסתכל עליי, אתה יודע איפה יציאה שלישית? תודה רבה, תודה רבה. טוב, אז אני אספר לכם, קודם כל, אני לא עושה מילואים כבר, יש איזה יום אחד שאתה פתאום קבל הודעה מהצבא, קיבלתי הודעה מהצבא, אמרתי, בטח הזמינו אותי לעשות מילואים, אני פותח את ההודעה, מה אני רואה? הנך מוזמן לטקס קבלת פטור מהצבא. כן, עכשיו, אני אמרתי, פטור, ואל תראו אותי, אני הייתי בחיל האוויר, אני לא סתם, אני נתתי 3 שנים בשקם, אל תראו אותי, אני... אמרתי, עכשיו, מה אני דמיינתי? טקס פטור, כאילו, אתה מגיע, אתם יודעים, תזמור את צהל, כאילו, מה, מפקד חיל האוויר? אמרתי, לכבודי, אולי איזה מטס אווירי, משהו?
נסעתי עד איזה בישלח, ביסלח, לא יודע איזה מקום, איזה חור בדרום, איך אומרים את זה, את המקום הזה? ביסלח, הנה, אתה יודע. נסעתי, אני מגיע, אני שואל, תגידו, איפה מקבלים פה את הפטור? איפה הטקס? בא איזה אחת עושה לי, בוא רגע. פותחת המגירה, עושה לי, הנה, יאללה, כך, זה הטקס פטור. כאילו, סליחה, מה זאת אומרת, מה, אני באתי עד לפה סתם, ואת לי, למה, אז מה? כאילו, מה זה אז מה? מה זה, אני, לא, אין לי כבודי משהו? אמרתי לה, מי אתה, מפקד חיל האוויר? יאללה, קח את הפתק, תקדם. אמרתי לה, סליחה, מה זה צריך להיות? מה, אז למה באתי? היא אומרת, נכון, אם לא היית מגיע, היינו שולחים לך בדואר. אמרתי לה, אז למה באתי? היא אומרת, באת לפה כדי שנגיד לך שאפשר לשלוח בדואר.